יעקב אבינו אומר לבנים שלו, ויקרא יעקב אל בניו ויאמר, האספו ואגיד לכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. אנחנו, אין אדם שלא רוצה לדעת כבר מתי יגיע המשיח, כמו שאומרת הגמרא, באמין אחד ושאל את רבי אבאו, מתי אתם משיחה, מתי יגיע המשיח? אמר לו רבי אבאו, לכי חסה חשוכה לאן הוא אינשה, שהחושך יחסה אתכם, את האנשים הרשעים. מה הפשט? אמר לו אותו אדם, מילת קלייטת לי, מה אתה מקלל אותי? רב מדבר בכללות? אז הוא אומר בו, אני סך הכל אומר פסוק, כי הנה החושך יחסה ארץ וערפל לאומים, ועלייך יזרח השם וכבודו עלייך יראה. אבל שם זה הסבר אחר, להסביר בדיוק מה הלך שם. בכל אופן, אין אף אחד, אין אדם אחד שלא רוצה לדעת, אדם עובד השם, מתי יגיע הקץ. ופה יעקב אבינו קורא לבנים שלו, ויקרא יעקב אל בניו, ויאמר, האספו ואגיד לכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. ואומר רש"י, אומר רש"י, ואגיד לכם, ביקש לגלות את הקץ, ונסתלקה ממנו שכינה, והתחיל אומר דברים אחרים. מה הפירוש שיעקב אבינו רוצה להגיד, לגלות את הקץ לילדים שלו? מה הוא היה אומר להם? בשנת תשפ"ג, בעזרת השם יתברך, המשיח יגיע. מה הוא רוצה לגלות להם? מה זה לגלות את הקץ? מת השואל. אה? תגיד מת השואל. תלוי את מי. מה הפירוש? אני נראה לי שהפירוש לגלות את הקץ, לא הכוונה לדעת מתי, תגידי מתי יגיע המשיח. אני עומד לגלות לכם באיזה שנה יגיע המשיח. אלא מה? אנחנו נסתכל מרבקה אימנו, מה היא אמרה? קצתי בחיי מפני בנות חטא. אם אתה לוקח אישה, כך היא אומרת לי, רבקה אומרת לי יעקב, קצתי בחיי. ויוגד לרבקה, נכון? איך היא אומרת? ותאמר רבקה אל יצחק, קצתי בחיי מפני בנות חטא, אם לוקח יעקב אישה מבנות חטא, כאלה מבנות הארץ, למה לי חיים? מה זה קצתי בחיי? קצתי בחיי, מאסתי בחיי. מה אתם חושבים? שרבקה אימנו אמרה, אני רוצה להתאבד? חס וחלילה, נכון? אז מה זה קצתי בחיי? מה זה קץ? מה זה ביקש יעקב אבינו לגלות לבניו את הקץ? קץ שם לחושך. מה זה אבל הקץ הזה? מה זה קץ? הסוף, הוא רוצה לדעת מתי יגיע המשיח. אז רבקה שאומרת, קצתי בחיי מפני בנות חטא, מאסתי בחיי, כבר לא רוצה להתאבד. זה לא הסוף של החיים שלי, זה מה שאני רוצה? מה פתאום? לכן, כשהמצרים אמרו בפרשת שמות, בפרשה שלנו, שאמרו, ויקוצו מפני בני ישראל, אומר רש"י, ויקוצו ויעבידו מצרים, וכאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ, ויקוצו מפני בני ישראל, אומר רש"י, ויקוצו מפני בני ישראל, קצו בחייהם. אתם חושבים שהמצרים אמרו, אני רוצה להתאבד כי יש פה יהודים? אומר רש"י, ורבותינו דרשו כקוצים היו בעיניהם. ויקוצו מפני בני ישראל. אז מה זה קץ? מה זה לגלות את הקץ? אני אתן לכם משל. אם יבואו, היו באים ליהודים, אם היו באים, אם יעקב אבינו היה מגלה לבנים שלו, תדעו לכם, בניי היקרים, אני אומר לכם, תהיה גלות קשה, יהיה לכם את הגלות של מצרים, תהיה לכם את הגלות של פרס, של בבל, של פרס, של מדי, יהיה לכם את גלות יוון, ויהיה לכם את גלות אדום שהיא ארוכה ועמוקה כתהום. יהיה לכם גלות כזאת שאתם, יהיה לכם אחר כך את המרד של בר כוכבא. ואחר כך יבוא, הרבה יותר מאוחר, יבוא קונסטנטין, ויגרש כל זכר מה שנשאר מארץ ישראל, והוא יקרא לארץ ישראל פלסטינה כדי לעשות לכם בעיות בעוד 1,500 שנה, 1,400 שנה, כדי שיהיה לכם בעיות. רק על ידי החלפת שם.
ולא רק זה, אתם תעברו באירופה, ובאירופה יהיה לכם פרעות, יהיה לכם את הפרעות שנקראו בגרמניה הופ הופ, כי היו מסתובבים הגרמנים, עושים הופ הופ הופ, ככה, בזמן שהיו שוחטים יהודים. ויהיה לכם את גזרות חנמניצקי, גזרות תח ותת, יהיה לכם גירוש ספרד, יהיה לכם את כל הגזרות שהיו בגירוש ספרד, עד הגירוש. היו פרעות, היה רציחות, עוד 100 שנה לפני כן, וגם הרבה אמרות דת, 100 שנה לפני הגירוש של ספרד היה גם כן. היה חורבן גדול ביהדות ספרד. אחר כך היה את הגירוש, שעד היום אנחנו רואים את התוצאות של הגירוש שהיה לפני 530 שנה. עד היום מרגישים, הספרדים מרגישים את הגירוש, כל עם ישראל מרגיש את הגירוש הזה עד היום. פיזור נוראי, וכמה מתו בחרב, כמה ברעב, כמה עלו על המוקד. ואם אני אדלג הרבה הרבה ונגיע לשואה, שלא נדבר עכשיו על כל הפוגרומים שהיו בזמן הצארים, שהיה במולדובה, קישינב ועוד מקומות, כן? נדלג על הכל, מלחמת העולם הראשונה, מה לפני כן, מה אחרי כן, נגיע למלחמת העולם השנייה, 6 מיליון יהודים, וגם כל המלחמות שאחרי זה. אני אומר לכם, שעם כל הדברים האלה, יעקב אבינו היה מגלה לבנים שלו, הגלות הייתה הרבה יותר קלה. למה הגלות הייתה הרבה יותר קלה? כי עכשיו בן אדם אומר, תשמע, אני לא יודע, אני רוצה לעשות פרנסה. אני רואה את השכן שלי בונה, אני רואה את השכן שלי קונה אוטו. אולי אני הייתי צריך לעשות ככה, אולי הייתי צריך לעשות עסקה כזאת. אולי אם אני אעבוד ככה, אולי אם אני אשקיע כמוהו, אולי אם אני אעשה ככה. אולי אני אקנה לוטו. מה אני צריך לעשות? הוא כל הזמן בלחץ, אולי ההשתדלות שלי, אולי זה, אולי זה, אולי זה. יכלתי, וואי, אם הייתי עושה ככה, הייתי מרוויח יותר. אם הקדוש ברוך הוא היה בא לבן אדם, הוא היה יודע שזה בורא העולם מדבר איתו, והיה נכנס לו לעצמות. הוא היה, הקדוש ברוך הוא אומר לו, תשמע ידידי, אני מגלה לך, כל החיים שלך, הנה, אני מגלה לך את הסכום, כל חודש בחודש, כמה כסף יהיה לך. זאת אומרת, לא יעזור אם תהיה חרוץ, אם תהיה עצלן, מה שתעשה, אתה את הסכום הזה, אתה לא עובר. אני אומר לכם עוד יותר, אם הקדוש ברוך הוא יבוא ויגלה לאדם, שאתה כל החיים שלך תהיה חס ושלום אני. חס ושלום אני כל החיים שלך. אתם יודעים מה יקרה לבן אדם? אתם חושבים שהוא ייכנס לעצב? לא. הוא פתאום ינשום לרווחה. הלך כל הלחץ. אין לי ספקות. אני ממלא כל שבוע 4 לוטו. הקדוש ברוך הוא מגלה לך מראש. אתה לא תרוויח בחיים שלך לוטו. או אתה תרוויח 10 פעמים. לא משנה. הקדוש ברוך הוא מגלה לך, פורט לך מההתחלה. כל מה שיעבור עליך בחיים. אתה אומר, ריבונו של עולם, זה הכל גזרה ממך. גם כתבת, גם גילית לי, גם אמרת לי. אין לך כבר מה להיות בספקות. אין לך מה להיות בכאב ראש. לדעת, האם הייתי, כן, האם הייתי צריך לעשות ככה, ככה. אתה פתאום נח. אתה אומר, וואי, עכשיו אני נהנה מהחיים. כי אין לי על מה לחשוב כל הזמן, אולי יכלתי, אולי לא יכלתי, אולי הייתי עושה, אולי לא הייתי עושה. היית נושם לרווחה וכבר מתחיל ליהנות ממה שיש לך. זה הביטחון באשם, לא? זה לא רק הביטחון, כמו שהקדוש ברוך הוא היה מגלה לך, אומר לך, לא בביטחון, אומר לך, 100% בא לך גילוי, נכנס לך לעצמות, אתה יודע את האמת, שלא יהיה לך כלום. היית נהיה רגוע. כמו המוות, אתה רגוע, כל אחד, כן, אבל זה לא עולה בראש של הבן אדם. אם הקדוש ברוך הוא היה מזכיר לך כל רגע ורגע, אז היית זוכר, לא היה לך יצרה. אם היה מישהו שמרגיז אותך, אז למה הייתי תזבן? אתה יודע, זה היה הכל ממנו. נכון, כן, אז, אבל ממש, אם היית יודע כל מה שצריך לעבור עליך, כל המשלים שאמרו פה לא כל כך דומים, כל המשלים, זה אדם מת. יכול להיות שזה אדם מת, יכול להיות, אבל מצד שני, אני מדבר מצד הרגיעות, בתור משל, להגיד שהאדם לא היה כל כך בלחץ. יכול להיות שהוא היה מת בענייני העולם הזה, אבל הוא היה חי, כי הוא היה פנוי, עכשיו לשבת, ללמוד דף יומי, מהבוקר עד הלילה, כן? למה? כי יש לו רגיעות, קורה בלחץ. אבל
אותו הדבר, אם הקדוש ברוך הוא, אם הקדוש ברוך הוא היה, אם יעקב אבינו היה מגלה לעם ישראל, לבנים שלו, את הקץ, מה זה הקץ? איך רבקה אמרה? קצתי בחיי. אני רוצה, איך אומרים? קצתי בחיי. לא, אני מרגישה שהחיים שלי נהיה להם קץ, לא הכוונה שאני רוצה להתאבד חס ושלום. כל דקה ודקה מהחיים שלי, האיכות של החיים היה ככה, נהיה לי ככה. יש לי מוות, יש לי קץ לאיכות של החיים שלי, אם יעקב ייקח אישה מבנות כנעה. כשהמצרים אומרים, ויקוצו מפני בני ישראל, החיים שלהם, מה עשו בחייהם, הכוונה, שבכל דקה ודקה של החיים שלהם יש קץ. במקום להיות 100%, עכשיו הוא חי 40% באיכות. אז אם יורד לך האיכות מהחיים, זה נקרא קץ. קץ, קץ, קץ. רק בנוח, ששם הקדוש ברוך הוא שהוא משמיד, כתוב קץ כל בשר בא לפניים. קץ כל בשר. הכל, הכל, הכל מגיע, אני מוחק עד הסוף. זה נקרא קץ. אז כשיעקב אבינו רצה לגלות את הקץ, הוא לא רצה להגיד להם מתי יגיע המשיח. הוא רצה להגיד להם, עד שיגיע המשיח אתם תעברו ככה, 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 לגלות להם את כל סדר הדורות מה יהיה. ואם הוא היה מגלה להם מה יהיה, אתה לא היית צריך לנחש. לא היית אומר מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני. לא היית, לא רק שלא היית משתדל, יכול להיות שכן היית משתדל. אבל לא היית כל כך בספק ובכיסוי של לא לראות את בורא העולם. היית רואה את הקדוש ברוך הוא, היית אומר, הנה זה בדיוק מה שיעקב אבינו אמר שיקרה. אבל מילה במילה. לכן, כשכתוב בפרשת בלק, שכתוב וייר בלק בן ציפור ויגור מואב מפני העם מאוד כי רבו ויקוץ מואב מפני בני ישראל ויקץ, מה זה ויקץ? אומר רשי, ויקץ מואב קצו בחייהם. מה זה קצו בחייהם? עוד הפעם לפי זה האיכות של החיים שלהם נהיה קטן. רבותיי, אני אומר לכם שהמצב הזה שאנחנו נמצאים היום, שלא גילו לנו את הקץ, אז יש לנו כיסוי, כיסוי, כיסוי על כל דבר ודבר. הכל נמצא במצב של ספק. אתה לא יודע כלום, אתה לא יודע מה יהיה, אתה לא יודע, אתה נמצא בספק, אתה לא יודע, אתה אומר למה זה קרה, למה זה קרה, למה זה קרה. אז ממילא גם אתה יגיע המשיח וחס ושלום, אם יגיע המשיח, מגיעים למצב כזה תוך הייאוש. אבל אם הכל היה מפורט, כל הקץ היה מגלה לך את הקץ, היה מגלה לך יעקב אבינו את הקוצים שיהיה לך בכל הדורות, אז היית יושב רגוע. יכול להיות שהיית מצטער, אבל מהלך הדורות לא היית בכזה ספק. לכן הגלות האחרונה, גלות אדום, היא נקראת שהיא עמוקה כתהום. אם עמוקה כתהום, למה? בגלל שאתה לא יודע מתי הסוף שלו. בגלות בבל, הקדוש ברוך הוא אמר להם, אתם תהיו בגלות 70 שנה. במצרים, הקדוש ברוך הוא גילה להם. אז אנחנו יהודים, אנחנו טועים בחשבון כל הזמן. יום לפה, יום לפה, שנה לפה, שנה לשם. אבל הגלות האחרונה היא עמוקה כתהום. שטני בבור תחתיות, אומר דוד המלך, במחשכים במצולות. אני לא יודע איך יוצאים מהבור הזה. תחתיות, כל פעם שאני רואה שמגיע לתחתית, אני רואה שיש עוד תחתית ועוד תחתית ועוד תחתית. הקדוש ברוך הוא, מתי? מתי אתם משיכה? והדבר הזה, שאנחנו לא יודעים את הקץ, הקץ הזה, הקץ הזה שאנחנו לא יודעים אותו, שנסתם מיעקב אבינו להגיד לבניו, זה גילוי של כל סדר הדורות, הדבר הזה הוא הספק, הוא מה שמחדיר לך את הספקות, הוא מה שמשאיר אותך בכאב ראש, הוא זה שגם כן בחיים נותן לך כל הזמן להיות במצב של בלבול, מה לעשות, להסתכל על ההוא ולהסתכל על זה. אומר הזוהר, רבי יהודה ורבי יוסי אבו יתווה, היו יושבים יום אחד, הפית חדלות,
אמר רבי יוסי לרבי יהודה, עד החמינן יעקב בריך לבנוי. זה שאנחנו רואים שיעקב אבינו ברך את הבנים שלו, חמינן רואים ממד הכתיבה יברך אותם. אבל אין ברכתה דילון, איפה הברכות שהוא בירך את הילדים שלו? כתוב שהוא בירך אותם, ומיד אחרי זה אתה לא רואה שהוא בירך אותם. אתה רואה, הוא התחיל להגיד להם כל אחד את הטבע שלו. אמר לכולה ברכה נינון, דברך לו, הכל זה ברכות. כגון יהודה, אתה יודוך אחיך, דן ידין עמו, מאשר שמנה לחמו, וכן כולו. זאת אומרת, הוא אומר, הכל זה ברכות. אבל מה זה בעיה לגלה לו? לגלה. אבל מה שהוא רצה לגלות להם את הקץ, הוא לא גילה. תשימו לב, תראו שדברי הזוהר מכוונים בדיוק למה שאני הסברתי. זאת אומרת, אני מכוון לדברי הזוהר. אבל מה זה בעיה לגלה לו? לא גלה. זה בעיה לגלה לו? לא, את הקץ. הוא רצה לגלות להם את הקץ. ולפי מה שהסברתי לכם, מה זה לגלות להם את הקץ? את כל הקוצים שיהיה לך, את כל הקץ של כל דקה ודקה, עד ביאת המשיח. והוא כמוע, דהית קץ לימינה ויהית קץ לשמאלה. יש קץ הימין ויש קץ הימים. ימים. הימים זה השמאל. קץ הימין, עכשיו אני אומר לכם דברים שמכתובים בזוהר, ואני אסביר אותו, ותכף אני מסיים. אני רק מביא לכם את ההסבר הזה, ואחר כך איזה עיון קטן בעבודת הקודש, ובזה אני מסיים. כל ההשפעות שיורדות לעולם הזה, אומר, מבשרי איך זה אלוקה. אם תסתכל על הגוף שלך, אתה יכול לראות שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם בצלם אלוקים. אתה רוצה לראות מה הסדר של חשוב ופחות חשוב, או מה הסדר של גבוה ומשפיע, תסתכל על גוף האדם. הלמעלה נקרא לו כתר, חוכמה, בינה, בפתח אליהו כתוב, כן? היד ימין, יד שמאל, הלב, הטבור, הברית, הרגליים. וככה בשמיים, כל העולמות העליונים והסדר של הספירות, של השפעות, של מידות של הקדוש ברוך הוא, שאיתו, עם המידות האלו, הוא מתייחס אלינו, אנחנו מסתכלים על מידותיו יתברך. הסדר, תחשבו כמו סדר גוף האדם של חשוב או משפיע. ואז הוא אומר לך, תדע לך, כמו שעשיתי קומה כזאת, קומה, הכוונה, כמו צלם אדם, קומת אדם, כמו שעומד בקדושה, כדי שיהיה לך בחירה, עשיתי גם, עשית אחרה קומה כזאת. ואז הקץ, הסוף, הסוף של הקדושה, הוא נקרא קץ הימין. והסוף של הסיטרה אחרה נקרא קץ הימים. הימים. אז לכן, והוא כמו עדית קץ לימינה ועד קץ לשמאלה. יש קץ לימין ויש קץ לשמאל. הוא בא לגלון את הקץ. הוא רצה לגלות להם את הקץ. למה יעקב אבינו רצה לגלות להם את הקץ? בגין להסתמרה ולהתדקעה מעורלה, כדי שהם יתארו את עצמם מהעורלה. מה זה אומר לתאר את עצמם מהעורלה? תראו, בן אדם נמצא בבית, הוא בטוח מסתכל על התלוש משכורת שלו. כלומר, התלוש משכורת הזה הוא המפרנס אותי. הבוס שלי הוא המפרנס אותי. החריצות שלי הוא המפרנס אותי. למעשה, מי שמפרנס אותך, מבית סכינים ועד קרני רעמים, פותח את ידיך ומסביע לכל חי רצון. בפרנסה, בפסוק הזה, מי שלא חיוון, זה הפסוק היחיד באשרי, שאם לא חיוונת בו, אתה צריך לחזור. כי הביטחון של האדם הוא בפרנסה. שם הוא נמדד. פותח את ידיך ומסביע לכל חי רצון. יש קץ לימין ויש קץ לשמאל. אתה עכשיו מסתכל, אתה אומר, תשמע, במקום להסתכל על ברור העולם, יש איזה כיסוי. הכיסוי אומר, אני המשביר. יוסף הוא המשביר. לא, אני אומר לך, אני המשביר. אני זה שנותן לך את הפרנסה. התלוש מזכורת. אם לא תעשה ככה, תהיה רעב ללחם. נער הייתי וגם זקנתי. ולא ראיתי צדיק נעזה וזרעו מבקש לחם. כל היום חונן ומלווה וזרעו לברכה.
והוא אומר לך, תדע לך, בשמיים, בהשפעות, יש מה שנקרא ברית בצד הימין, ובצד הסתרה אחרא, הברית, שמה יש אורלה. והאורלה מכסה את הברית. אורלה מכסה את הברית, הפירוש של הדבר הזה הוא, שאתה חושב, אתה חושב, למעשה, הברית הוא המשפיע, שנקרא יוסף, הוא המשביר, יוסף הצדיק, הוא המשביר. ומה שמים לך? שמים לך אורלה כיסוי. האורלה אומרת, אני המשביר. סך הכל מכסה. והמכסה אומר, הכל זה אני. אותו הדבר, התלוש מזכורת הוא המכסה, הוא האורלה. אם אתה לא מצליח לעבור את הדף הזה, ולהסתכל את הקץ הימין, את הסוף של ההשפעה של צד ימין, שמשם יורד השפע לכל העולם הזה, מבשריך זה אלוקה, אתה לא מבין שאתה אצלך עדיין הקץ הימים של הסיטרא אחרא מחסה לך את קץ הימים. וזה מה שאומר הזוהר. הוא בא לגלאלון הקץ, הוא רצה לגלות להם את הקץ בגין כדי שישמעו להסתמרה ולהתדקה מהעורלה, כדי להתאהר מהעורלה. זה מה שאני אומר לכם, הקץ, הוא רצה לגלות להם את הקץ, להגיד לכם, תדעו לכם מה יקרה עד ביאת המשיח. כי אם היית יודע מה קורה עד ביאת המשיח, הכל היה גלוי, היית נזהר מהעורלה, לא היה לך כיסוי. הכל גלוי לפניך, אתה יודע, הכל יעקב אבינו אמר. אבל עכשיו, שיש עורלה, אתה אומר, זה בגלל ההוא, בגלל ראש הממשלה הזה, בגלל ככה ובגלל ככה, בגלל פוטין, בגלל ביידן, בגלל... הכל מכוסה. יש לך עורלה. לכן הוא רצה לגלות להם את הקץ. למה? כדי לטהר אותם מהעורלה הזאת. אומן נגלה לו, התיידע והתגלה עד העלו להראה קדישה. מה שהיה גלוי להם, היה גלוי להם רק עד שהם נכנסו לארץ. אבל מילין אחרנין, מה שאחרי שהם עולים לארץ, כל ימי השופטים, שמואל, מלאכים, והלאה עד ימינו, לאו עינון בהתגליה. זה לא גלוי. אתם רואים מפורש שהקץ, לגלות להם את הקץ, כמו שאמרתי לכם. וסתימין עינון, באורייתא. באי פרשתד יעקב ובינון ברקן, בתוך הברכות האלה, הכל סתום, פרשה סתומה, פרשת ויחי, כי כל מה שיהיה באחרית הימים, הכל נמצא פה, אבל סתום. אתה צריך לראות בפנים איפה זה מגולה. פתח, כן? אז מה אתה רואה? זה נקרא קץ הימים, הימין, וזה נקרא קץ הימין. הימים. ופה אני מוסיף לכם קטע קטן לסוף. ויהי הבל. זה עבודת הקודש לרבי מאיר אבן גבאי. השלם מביא כמעט את כל הספר תולעת יעקב שלו בתוך דברי השלם. ועבודת הקודש הוא מצטט אותו הרבה מילה במילה. גדולי העולם קראו לו קדוש עליון, המהר"ל, אחרים, כן? הוא... הראשון לסדר הקבלה המסודרת, זאת אומרת, זה רבי מאיר אבן גבאי, אחריו הרמק, אחריו הארי. כולם באותם 70 שנה חופפים. אבל הוא היה הראשון. הוא היה בגירוש ספרד, והוא כנראה היה בטורקיה, לא הרבה ידוע על החיים שלו, אבל קדוש עליון. ואתה רואה בספרים שלו, ספר עבודת הקודש, זה ספר, ופה אני קורא לכם מהחלק הרביעי. תבינו שצריך הרבה הרבה הקדמה, כן, של שלוש חלקים עוד לפני זה. אני קורא לכם כמעט בסוף החלק הרביעי של הספר שלו. ופה הוא מביא, ויהי הבל רועה צאן. זה פנה אל שורשו. מי? הבל פנה אל שורשו. מה אתה רוצה ממני? מה זה הבל פנה אל שורשו? כי הצדיק רועה צאנו. רועה ישראל האזינה נוהג כצאן יוסף. ומזה, ורחל בא עם הצאן אשר מאביה כי רועיים. מה אתה רוצה ממני? אומר רבי מאיר אבן גבאי, אומר בעל עבודת הקודש, ויהי הבל רועה צאן. כשאתה רועה צאן, הצאן לא רואה אותך. אתה רועה. אתה רועה, אתה אומר לצאן, לאן ללכת? אתה לא עבד, אתה רועה. הוא אומר לך, ויהי הבל רועה צאן, זה פנה אל שורשו. הבל פנה אל השורש הטוב שלו, שהשורש הטוב שלו אומר, תשמע, אם אני צריך להתעסק עם הצון, אולי, אבל אני הרועה, אני המוביל, אני המחליט,
לא הבהמה היא המחליטה בשבילי, היא הקובעת לי, אני לא משועבד לחומר, אני הרואה. כי הצדיק רואה צונו. זה הכוונה מה שהוא בא להגיד לך, הצדיק הוא זה שרואה את הצון שלו. לא הצון שלו מכתיב לו, לא, הוא לא משועבד לצון, הוא רואה. לכן, משה רבנו נקרא, ראיה מאמנה, רואה נאמן. כי הצדיק רואה צונו, רואה ישראל האזינה, נוהג כצון יוסף. הוא נוהג. ומזה, ורחל בא עם הצון אשר לאביה, כי רואה היא. היא הרואה. אתה בעל הבית, ולא נותן לחומר להיות בעל הבית עליך, אתה לא עבד לחומר. וקין היה עובד אדמה. מה זה עובד אדמה? הוא לא רואה. וקין היה עובד אדמה, פנה גם הוא אל שורשו. להיות עבד לאדמה. מה הוא עשה? ולא שט ליבו רק לזאת. משמע דכתיב עובד אדמה, מה הפירוש? עשה מן הענף שורש ומן התפל עיקר. זאת אומרת, יש לך עניינים שאתה צריך לגדל, אבל הפכת, עשית את התפל עיקר ועשית מהענף, עשית אותו השורש. וזה הטעות שלך. זה הדבר שהרס אותך. הוא אומר, הוא ממשיך, ויהי מקץ ימים, כתוב, ויהי מקץ ימים, להורות מקום מוצאו. עכשיו לך תסביר, אם לא הייתי מסביר לכם לפני כן שיש קץ ימין, קץ ימים, הוא אומר, ויהי מקץ ימים, זה הקץ, הצד של העורלה, כמו שקראתי לכם בזוהר, וקין הלך אחרי העורלה. אם על אדם הראשון, הגמרא אומרת שמה שקרה לו, שהאדם הראשון, אחד מהדברים, מין היה, כופר היה, או מושך באורלתו היה. מה זה מושך באורלתו? אתה מושך על עצמך, על יוסף הצדיק, אתה מושך את האורלת הכיסוי. אתה על ידי החטא שעשית, הורדת את כל העולם, הלך לך הביטחון, אייקה. להורות על מקום מוצאו, הוא אומר, והיא מקץ ימים, להורות על מקום מוצאו. ימים, קץ ימים, הסוף של הימים, זה הסדרה אחרה, זה העורלה הזו. ומאיזה מקום הביא? מאיפה הבאת את הקורבן שלך? אתה עכשיו מביא כסף לבית כנסת, או לא משנה לאברכים, או לצדקה, או לעניים. מאיפה הכסף הזה הגיע? האם זה הגיע מבן אדם שהיה רואה את הצון שלו? יש צון, אני הרואה. אין, הצון הוא לא בעלים שלי. הכסף הזה שאתה מגיע, אתה מביא אותו מהמקום של קץ הימין, מהברית, מההשפעה לעולם הזה. אבל אם אתה עובד אדמה, הכסף שלך שעכשיו אתה מביא, הכסף הזה מונח בו שהוא בא מקץ הימין. אם אתה חושב שאת הכסף הזה קיבלת, בגלל ככה, בגלל התלוש מזכורת וכל זה, אתה נהיית עובד אדמה. הכסף שלך הוא כסף של עובד אדמה. ולכן, ומאיזה מקום הביא? מקץ ימים, קץ כל בשר. ולא מקץ ימים. תראו איך הוא כותב בקצרה, תבינו מה זה מעלתם של הראשונים. אם לא הייתי מסביר לכם כל זה לפני כן, ועוד לא נגעתי בזה. ולזה ויבא קין מפרי האדמה ובבראשית רבה מן הפסולת. מאיפה הבאת מן פרי האדמה לדקדק דווקא שהוא הביא מהפסולת? אומרים לך, כיוון שהוא היה עובד אדמה, לא משנה, תביא את הפרי הכי יפה, הבאת את הפסולת. כי הכסף שהביא את הדבר הזה, העבודה שהביא את הדבר הזה, הגידול שהביא את הדבר הזה, הוא היה לא טוב. מן הפסולת. רמזו על הסוד הזה. הנה, יש לי עוד ארבע שורות. אמנם הבד נתכוון אל הייחוד. אתם יודעים מה זה? התכוון אל הייחוד? אין כוחות בעולם. כל הכוחות, כל הכוחות, הכל הכל, יוד כבבקה ובורא עולם. אז אתה לא, אף פעם לא עובד אדמה. אתה רואה.
והביא מבחורות צונו, ונתקבל קורבנו כי היה לרצון. כי הקריב את הכוחות אל שורשן. הוא אומר לך, הכוחות האלה שמתגלים בעולם, שאתה רואה שיש כוח כזה, כוח כזה, הוא הקריב אותם, הביא אותם, הקריב אותם לשורש שלהם, לבורא העולם. תקיף הוא בעל היכולת, הוא בעל הכוחות כולם. זה הבל עשה, כשהוא רק הביא את הקורבן, בקורבן הזה היה מונח, שאיך שהגיע הכסף הזה, איך שהגיע הקורבן הזה, איך שהגיע הבהמה הזאת, הכבש הזה, איך שהוא הגיע, זה בא מקץ הימין, ולא לא מהעורלה, לא מקץ הימין. ויש לתמוע אחר שנתקבל קורבנו, איך ניתן רשות לקץ הימים לבולעו? איך? איך הוא נהרג? ויש לומר כי הוא גם, הוא בחטאו מת, כי בשעת קבלת הקורבן הציץ במזבח המקבל יותר מדי ונענש, וזה סוד ויסתר משה פניו, כי ירא מהביט, ירא ממה שאירע לו כבר, כי משה הוא ניצוד של הבל. אז זה בעצמו צריך שיעור שלם כדי להסביר את הארבע שורות האחרונות שלו. וזה לא עכשיו. מה שאני בא, מקין הרי לא נשאר אף אחד. כולם מתו חוץ מאשתו של נוח. ועל זה הוא מביא שיש סוד גדול. למה? למה דווקא נעמה? לא, מי זה? נעמה? אשתו של נוח, כן? כל פנים, בזה אני מסיים, אני אומר, ויקוצו מפני בני ישראל. התחלנו קצת בפשוט, ועלינו ועלינו ועלינו, ועכשיו זה מתחבר. רואים שאין דבר כזה פשוט בתורה. הכל מחובר להכל, והכל הוא מחשבה עמוקה. הכל זה דברים עמוקים מאוד, ואנחנו עוד לא נגענו. רק מה שאפשר לעשות עם צ'ונט ובירה. אפשר לעשות עוד הרבה עם היין, אבל... לדעת, שלא להיות מושך בעורלתו. לא להביא את הכיסוי. לא להביא את קץ הימים, אלא קץ הימין. ואז יש עומק להסביר מה זה קץ הימין, עם נון בסוף. כאילו, מה הכוונה, למה לזה גם קוראים קץ? כן, הרי קץ אמרנו זה לכאורה נהיה לך קטן יותר. בקץ הימין זה לא ככה, אבל זה עוד פעם, זה לא הזמן. מה שאני בא ואומר לנו, לא לכם, לנו, זה שהביטחון של האדם וקירוב כל הכוחות אל שורשן, לייחד, זה כל הקורבן שבן אדם היה מביא לבית המקדש, כמו קין והבל, זה מה שאתה מביא. מאיפה זה הגיע? כשאתה עכשיו צם בצום, כשאתה מביא צדקה, כשאתה עושה מצווה, כשאתה לומד תורה, כל הקורבנות שאתה מקריב בחיים שלך, מאיפה זה הגיע? האם זה הגיע מהבל או הגיע מקין? האם זה... אני אומר, אני שואל, אני אומר... אם אדם מאמין ויש לו את הביטחון... יש הבן אדם שיכול להביא קורבן של קין. צריך לעבוד כדי להגיע לדרגה הזאת. זה לא רק עבודת המידות, זה כל העבודה של עבודת השם הכללית של כל האדם, וזו עבודה גדולה, זו עבודה משך כל החיים. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, וילמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אין יכול לו. ובסייעתא דשמיא נתגבר על היצר, נתעלה, נקבל שפע של קדושה וטהרה מלמעלה, אמן כן יהי רצון.